נאמר הלכה לעילוי נשמת הרב חיים קניאבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, וכן לעילוי נשמת הרב אורי זוהר, זכרונו לברכה. דיברנו על הלכות שניים מקרא ואחד תרגום. אדם שקשה לו לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום ביום שישי. למרות שעכשיו בשעון קיץ זה קל יותר, היום ארוך, יום שישי ארוך, אבל בכל זאת קשה לו. אז הדין הוא שמותר לו בשעה שהחזן הבעל קורא בבית הכנסת, קורא את קריאת התורה, שיקרא איתו מילה במילה. אפילו שאנחנו יודעים שאסור לדבר ואסור ללמוד בשעת קריאת התורה, כל זה עניינים אחרים. אבל אם אתה עוסק באותו עניין, זאת אומרת, הבעל קורא את הפרשה, ואתה קורא איתו, חוזר איתו מילה במילה, מותר לך, ואז יוצא שכשהבעל קורא מסיים את כל הפרשה, יש לך כבר פעם אחת מקרא. אחרי התפילה, תקרא עוד פעם נוספת, מקרא ותרגום, ככה השלמת לך, שניים מקרא ואחד תרגום. מותר לך לקרוא, כמובן, שהקריאה תהיה בלחש. הקריאה תהיה בלחש כדי שלא יפריע. בעיקרון, צריך להקשיב למה שהבעל קורא. זה מעיקר הדין, אבל אם אדם קשה לו, אז אפשר גם כן להסתמך על הדבר הזה ולהקשיב לשליח ציבור ולצאת בזה ידי חובה של מקרא אחד ואחר כך יוסיף עוד פעם אחת מקרא ואחת תרבות.